תושבות ותושבי העיר היקרים, בליל הסדר הקרוב נשיר את השיר מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. השנה נציין את חג הפסח באופן שונה, כל אחד בביתו ומשפחתו הגרעינית בלבד. מדינת ישראל נקלעה למצב שאנו לא מורגלים אליו. השנה כאשר נסב אל השולחן נחסר את כל מי שלא יושבים איתנו, ההורים שלנו, האחים לבני המשפחה, שאם לא היינו בתקופה הזו ודאי היינו חוגים כולנו ביחד ושרים את שירי החג. החיסרון שלהם צובט בלב, אבל דווקא העובדה שאנחנו לא איתם מעידה על כך שאנו אוהבים אותם מאוד ודואגים לשלומם. אם נעמוד בהנחיות משרד הבריאות אנחנו ננצח את הנגיף ונוכל לשוב ולהיות עם יקירנו ולחבק אותם חיבוק אוהב וגדול. אני מאחל לכל תושבי העיר מודיעין מכבים רעות וכלל בית ישראל חג שמח, שהאביב הבא עלינו לטובה יביא עלינו איתו בשורות טובות ומשמחות, הרבה בריאות וחג שמח לכולם.